שלום וברכה. למי שעוד לא מכירה אותי, שמי יפה רייניץ, אני בעלת קליניקה לאימון אישי, ייעוץ זוגי והדרכת הורים. הקליניקה שלי בבית שמש, וחשוב לדעת במיוחד בימים אלו, אפשר ליצור קשר גם בזום או בטלפון. היום אנחנו בפרק השני בסדרה מרגישים ומתמודדים, והפעם עם אמהות בחזית. נדבר עם אמהות כמוני וכמוך שמרגישות ומתמודדות, ויחד נשאב כוחות וניתן גם טיפים. לפני שנתחיל, מזכירה לכם שאפשר לראות את כל התכנים שלי ביוטיוב. אני אשמח שתרשמו למנוי שלי ותעשו לייק, ואפשר להאזין גם בספוטיפיי. ועכשיו פתיח קצר ומתחילים. שלום לכל המאזינות שלנו. אני נמצאת פה היום עם שתי נשים נפלאות שהגיעו כדי לשתף אותנו מהחוויות וההתמודדות שלהם, וביחד ננסה להרגיש וללמוד אחת מהשנייה איך אפשר להתמודד קצת יותר טוב בימים האלה. נמצאת איתי כאן גילה, שלום. שלום וברכה. וצילה, שלום גם לך. שלום. אני רוצה לשאול אתכם, דבר ראשון, איפה המלחמה הזאת פוגשת כל אחת מכם בחיים הפרטיים שלה? צילה. אני 3 חודשים אחרי לידה של הילד החמישי, ברוך השם, ולפני חודשיים גם שברתי את הקרסול, עברתי ניתוח. וואו. איך שהתחילה המלחמה, ביקשתי מהרופא, דבר ראשון, תוריד את הגבס. חייבת לחזור להיות ניידת. וזהו, עכשיו אנחנו בהתמודדות פה בבית. בעלי לא בבית. איפה הוא נמצא? הוא נמצא כרגע בגבול הצפון. וואו, במילואים. במילואים, כן. וכמה ילדים יש לך? 5. בבית, איתך בבית 5. כן. הגדולה בת 14, קטן בן 3 חודשים. וואו, באמת לא פשוט. באמת כל אחד הגיע למלחמה הזאת עם חיים שלמים שהם הרבה פעמים מלא התמודדות ואתגרים, כמו שאת מספרת, ובנוסף על זה יש את ההתמודדות של המלחמה. גילה, איך את הגעת למלחמה? מה קורה אצלך? אני אימא ל5 ילדים, בוגרים, גדולים, 3 גויסו. הגעתי למלחמה אחרי תקופה שכולם בבית לומדים, עובדים, בישיבות, בבית ספר. אבא שלי נפטר לפני 4 חודשים, 5 חודשים, משהו כזה, עם כל ההתמודדות של זה. ו3 גויסו, 3 בנים גויסו. וואו. וזהו, וצריך להתמודד עם זה. לא פשוט. בהחלט מאוד לא פשוט. זאת אומרת, את מביאה איתך לתוך המלחמה גם את האבל האישי, שאת עדיין בתוך שנת האבל על אבא שלך, ועכשיו גם ההתמודדות של אימא שבעצם שלחה 3 ילדים לצבא למילואים. 3 ילדים. כן. אוקיי. מה אתם מרגישות מאז שפרצה המלחמה? מה אני מרגישה מאז שפרצה המלחמה? חרדה, פחד, חוסר יציבות, המון בלבול, חוסר ודאות, לא לדעת מה יקרה, מתי הוא יחזור הביתה, מתי ניפגש שוב, מתי הבית יחזור להיות בית, לפני שבת זה הוא יהיה בבית, לא יהיה בבית, איפה נהיה שבת, מה נעשה בשבת. השבוע יש יום הולדת לבן 5, והוא כבר כל יום שואל, אבא יהיה ביום הולדת, אבא לא יהיה ביום הולדת, אבא יהיה ביום הולדת. זה הרבה חוסר ודאות, חוסר יציבות, וגם חוסר ביטחון. להיות לבד בבית עם 5 ילדים, זה לא מרגיש לי בטוח. וואו, ועוד אחרי שאת מתמודדת עם הפציעה שלך וצריכה שיקום בפני עצמך, אז
באמת תחושה לא קלה, בעצם משהו שעובר על כולנו עכשיו, שהתחושה של הביטחון האישי מאוד התערערה אצל כולם, ואת אומרת זה משהו שמאוד נוכח ומאוד מרגישים אותו ביום יום. כן. מה התחושות שלך, גילה? אז בוא נתחיל ככה, כשהתחיל כל הבלגן, כל המלחמה וזה, אז זה היה בשבת בעצם, ובן אחד שלי נמצא כבר בצבא בסדיר, וממש הוא בכה לי שהוא לא רוצה ללכת. מפחד, ממש בכה לי. זה ממש נקרא הלב, לשלוח כזה ילד צעיר. ממש. להילחם כזאת מלחמה שעוד אפילו לא ידענו מה הולך לקרות. אחרי כמה שעות שתי הבנים שלי גם הלכו, וזה מלחיץ, כי אתה לא יודע איפה הם נמצאים, אתה לא יודע מה הם עושים. האמת שאני מעדיפה לא לדעת הרבה דברים, אבל גם החוסר ידיעה זה גורם ללחץ. וכל יום אני מחכה באמת לטלפון לשמוע הכל בסדר, הכל בסדר, לא מכולם אני מקבלת. כן, זו תחושה של אין לך מה לעשות כאילו. חוסר אונים. מה אני יכולה לעשות? אני לא יכולה לעשות כלום, ואני רוצה לשלוח להם דברים, ואין לי איך לשלוח. כי אסור להם לקבל דברים, ואני רוצה להיות איתם, ואני לא יכולה להיות איתם. חוסר אונים, ממש חוסר אונים. זה שתי תחושות מאוד מאוד קשות, גם היעדר ביטחון אישי, וגם התחושה של חוסר אונים, לעמוד מול ילד שדואג ושאת דואגת לו, ומצד שני התפקידים חשוב לעשות אותם, וזה ממש ממש תחושה לא פשוטה להיות במצב הזה, ואני חושבת שזה משהו שאנחנו צריכים להיות ערים לו ולהכיר בזה, להכיר ברגשות האלה שאנחנו הולכים איתם ביום יום, התחושה הזאת של החוסר אונים, שאנחנו צריכים להכיל את זה ולהרגיע ולנחם, כשאנחנו בעצמנו אין לנו תשובות לשום דבר, ואנחנו אפילו לא יודעים כמה זמן זה הולך להימשך, וזה משהו שמאוד מאוד חשוב לא לדלג על השלב הזה, שאנחנו בעצם מכירים ברגשות שלנו, בעומק שלהם, ברגשות הכי הכי קשים שאנחנו לא רוצים להיפגש איתם, אבל אנחנו נאלצנו להיפגש מאז שפרצה המלחמה. נכון, לא רק זה, גם למשל אתמול, כאילו שלחו בחורה לצבא. והבן שלי כל פעם שהוא מגיע לבסיס, הוא היה מתקשר אליי, הוא אומר לי, הגעתי. עכשיו כשהוא אמר לי שהוא הגיע, לא שמחתי שהוא הגיע, כאילו יופי שהגעת בשלום. זה עשה לי יותר צביטה בלב, יופי, הגעת למלחמה, כאילו... הדאגה היא מאוד מאוד גדולה. את לא יודעת איך להתמודד עם זה. כן. נכון, נכון. כן. הדאגה היא מאוד מאוד גדולה, עם כל מה ששמענו, עם כל מה שנחשפנו, כמה שאנחנו לא רוצים להיחשף, הדאגות הן לא פשוטות, הן נוכחות, אנחנו מחזקים את עצמנו, ואנחנו נדבר עוד מעט על איך אנחנו יכולות באמת להתחזק יותר, אבל לא לדלג על השלב הזה ולתת לזה את המקום, כי זה לא הולך לשום מקום. אנחנו צריכים לדעת איך להתמודד עם מה שיש. איך החיים היומיומיים שלכם בבית השתנו? מה נהיה שונה עכשיו בשגרה הביתית בגלל המלחמה? אצלנו התרוקן הבית, שזה די מוזר. מ5 ילדים הפכנו ל2 ילדים, ובגלל שהמלחמה פרצה, אז בעבודה של בעלי לקחו כמעט את כל העובדים למילואים, אז הוא עובד ממש מצאת החמה עד צאת הנשמה, אסור להגיד את זה. וואו, זאת אומרת שגם כן את בקושי פוגשת את בעלך, אפילו שהוא לא מגויס, אבל הוא בעצם מגויס למשק, לעבודה, כן. והעבודה בעצם צריכה להימשך. אני עובדת בתור פענית, מאפרת, ולקוחות באות, ואת צריכה לתת את כל כולך, ואת צריכה להיות נחמדה, ועדיין הבית שלך ריק. אז מצד שני יש פחות עבודה, מצד שני זה כאילו גורם לך לכזאת ריקנות וחוסר שלווה והרגשה לא טובה, הרגשה כאילו הוא התרוקן לא מהסיבות הנכונות. לגמרי, לגמרי. גם התרוקן לא מהסיבות הנכונות וגם צריך כאילו כוחות נפש כדי להמשיך את השגרה הזאת, את העבודה כמו שאת אומרת. נכון.
וזה לא פשוט, כי את לא יושבת מול מחשב, וגם לשבת מול, מי שיושבת מול מחשב, היא צריכה הרבה כוחות נפש כדי להיות מספיק בפוקוס ולהתרכז במה שהיא עושה, אבל פה אנחנו לא צריכים רק את הריכוז, גם כן כשאנחנו עובדים עם אנשים אחרים, את צריכה להגיע במוד אחר, ולפעמים בתוכו את מרגישה באמת את הריקנות הזאת של הבית, והריקנות הפנימית, שכאילו מאיפה אני אוציא עכשיו כוחות כדי לתת להם. נכון. זה באמת משנה לגמרי את השגרה. צילה, מה קורה אצלכם? איך השתנתה השגרה? אז א', השגרה השתנתה בזה שאני צריכה המון עזרה עכשיו עם ניידות של הילדים, כי למרות שהורדתי את הגבס מאוד קשה לי לנהוג מרחקים גדולים. גם עד שהשגנו את הרכב חזרה, שבעלי נסע איתו מיד כשהוא קיבל את הצו 8, היינו צריכים להחזיר אותו מאיפה שהוא הגיע אליו, וגם אחרי שהרכב חזר מאוד קשה לי הנהיגה. אז אני תלויה כל הזמן באנשים שעכשיו שחזרו לבית ספר להחזיר את הילדים, לקחת את הילדים. הדבר השני הוא שעם תינוק קטן אין זמנים מוגדרים. אי אפשר לדעת מתי הוא ירצה לאכול ביחס לשאר הילדים שצריכים ארוחת ערב. זה תמיד התחלק, אם בדיוק בזמן ארוחת ערב הייתי צריכה להעניק או להאכיל את התינוק, אז בעלי היה מתחיל לתת ארוחת ערב וכולי. והכל נמשך יותר זמן, כי אם בדיוק הוא צריך לאכול, אז הקטנים הולכים לישון שעה יותר מאוחר, וכל היום נראה בהתאם לחוסר השינה שלהם. עכשיו שהם חזרו למסגרות, אז היום הוא קצת יותר נורמלי, אבל השעות בערב של ארוחת ערב השכבה, מקלחות ארוחת ערב השכבה, שם זה מאוד מורגש, שאין עוד מישהו שעוזר לתפעל את האירוע. כן. נגדיר את זה ככה. זאת אומרת, את אומרת שבעצם מה שהשתנה בשגרה זה שיש הרבה יותר תפקידים שנמצאים עכשיו עלייך, והעומס הוא מאוד מאוד גדול, גם מבחינה מעשית תפקודית של הבית, וגם מבחינה רגשית להכיל את כל זה ולתת מענה לכל אחד, לצרכים השונים שיש בבית. נכון. וואו, באמת לא פשוט. יש משהו שאתם מרגישות שהוא הכי קשה מכל הדברים, באופן אישי ככה שאתם מרגישות, דיברתם על הרבה דברים שהשתנו והרבה דברים שקשה לנו להתמודד והרבה רגשות לא פשוטים, משהו ככה ספציפי שהוא קשה לכם יותר? הזמן הזה ביום, הזמן הזה של הערב, של הלילה, הוא יותר קשה. למרות שגם כשבעלי היה בבית, הוא יוצא ללמוד, הוא לא חוזר הביתה לפני 10:30, כלומר מאחרי ארוחת ערב שהילדים הולכים לישון ועד 10:30 הוא לא היה בבית בכל מקרה. אבל זה הזמן שאחרי, שזה היה הזמן הזוגי, הזמן שכל הילדים ישנים, וזה היה הזמן שלנו של הקצת ביחד, זה נוכח מאוד החוסר. זאת אומרת, נוסף פה גם המקום של הבדידות הרגשית, כן. גם התפקוד בתוך הבית של לעשות אותו לבד, אבל גם מבחינה רגשית שאין כל כך את מי לשתף, אין עם מי לדבר על כל הרגשות ועל כל העומס הנפשי שמצטבר עכשיו בימים האלה. כן. איך אתם מתמודדות עם החרדות והדאגות שיש לכם? מה ראיתם שאתם כן מצליחות, או משהו אחד אולי אפילו שעובד לכם כדי להרגיע או לא להרגיע, אבל איך אתם מתמודדות בעצם עם החרדות? אז אני שומעת המון שיעורים. ברגעים האלה של הבדידות שאני לבד, אני מדליקה שיעור, שומעת. זה עוזר. זה נורא מצחיק, אבל אין לי הרבה חברות שהן במצב שלי של בעלים שגויסו. או כי בקהילה אין הרבה שעשו צבא, אז הם לא מגויסים. או כי למשל בכיתה של הבת שלי אני האמא הכי צעירה, אז בעלי הוא היחיד שבגיל עוד עושה מילואים. אז אין לי באמת מישהו שחווה איתי שיש לי מי לשתף ולדבר. אז יש קבוצות וואטסאפ שפתחו לתמיכה של נשים. ושם יש כל ערב גם כן שיעורים שהם מאוד ממוקדים לנשים שהבעלים שלהם יצאו למילואים. אז שם יש דברים מחזקים. יש אחת שנותנת כל פעם תרגילים כאלה רגשיים לנסות לעבוד ולעשות, וזה בעיקר מה שאני מנסה לעשות. אוקיי, את אומרת פה דברים מאוד חשובים. בעצם המקום הזה של למצוא את התמיכה החברתית, אפילו שבתוך החברה הרגילה שלך, הקהילה,
אין אנשים שחווים דברים דומים למה שאת מתמודדת, אבל כן הלכת ומצאת מקורות אחרים, משאבים אחרים, ששם את יכולה לקבל את התמיכה, ששם יש אנשים שמבינים וחווים את מה שאת עוברת. כן, גם במקום מסוים זה סוג של אנונימיות. נכון. אז אפשר לפתוח בלי לפחד שישפטו אותי. שיגידו, את בכיינית, את זה, כאילו תגידי תודה שהוא בגבול הצפון ושהוא לא בגבול הדרום, תגידי תודה שלא קרה לו שום דבר, כאילו. כן. אבל אי אפשר להגיד על זה תודה, כאילו זה לא מהדברים פיזית, הוא לא בבית, כאילו זה נכון, כאילו זה באמת, אנחנו חושבים על זה, לכאורה בזמן הזה, עם ישראל מאוד משתדל לא להיות שיפוטי. אז איך עדיין יכולים להגיד את האמירות האלה? בדרך כלל אנשים שנמצאים בדאגה ובחרדה מאוד גדולה ולא רוצים להתמודד איתה ולהכיל אותה, אז הם הולכים למקום כזה שמטשטש ומשווה למצב יותר גרוע כדי למצוא איזושהי נחמה. אבל הנקודה שאת אומרת פה, ואנחנו צריכים לקחת את זה לתשומת ליבנו, שזה משהו שאנחנו אמורים לעשות את זה כלפי עצמנו. אם לי מרגיע להגיד לעצמי תודה לך השם, או תודה בכלל שזה המצב שלי ושלא יותר גרוע, זה משהו שאני אמורה להגיד לעצמי, זה לא משהו שאני אמורה להגיד לחברה או למישהי שאני פוגשת, כי כשאתה אומר את זה החוצה זה מחליש, וזה מרגיש שיפוטי, וזה מקטין, וזה נותן תחושה של שמשהו פה כאילו הוא לא נכון. וכל רגש וכל תחושה וכל תלונה ולא משנה מה, הכל נכון והכל נורמלי והכל ממש ממש טבעי. אז תודה לך על הנקודה הזאת שהעלית. גילה, איך את מתמודדת עם החרדות שעולות? בדרך כלל אני שומעת שיעור. למדתי בקורונה לשמוע שיעורים, וזה באמת עוזר ומרגיע, אני אומרת הרבה תהילים. ואני כל הזמן אומרת לעצמי, אני אומרת לעצמי, לא אומרת לאף אחד אחר, כן. תגידי תודה שבאמת הם בסדר. ברוך השם שהם לא היו במקום הזה, בזמן הזה שזה התחיל, ברוך השם שהם לא במקום אחר, ברוך השם הם בסדר. וכן, אני מנסה לעודד את עצמי. יש לי גם חברות מהכיתה שהבנים שלנו באותם גילאים, אז אני מדברת איתם, מדברת עם חברות שלי, שזה ממש אותם גילאים, ואנחנו מעודדות אחת את השנייה, שולחות אחת לבן של השנייה דברים. היה חסר לו נעליים, בעלי הביא לו את הנעליים, לבן שלי היה חסר אפוד, היא השיגה לו אפוד, כאילו. מקסים. אז בעצם את אומרת לנו גם את המקום הזה של אמונה, של לומר תהילים, לשמוע שיעורי תורה, שבאמת התורה נותנת לנו את הכוחות ואת התשובות לכל המצבים שלנו בחיים, וגם להשתמש במשאבים החברתיים, לקבל תמיכה מכל מי שאפשר, ולהעניק תמיכה, גם הנתינה שלנו לחברה נותנת לנו בעצם. אוקיי, היה עוד משהו שהזכרת חוץ מהאמונה והתמיכה? אמרת את הנקודה הזאת של אני אומרת לעצמי, משתמשת בתודה שמרגיעה אותי, שבאמת המצב יותר טוב ממה שחלילה יכול להיות, אבל את אומרת את זה לעצמך ואת לא חלילה וחס אומרת את זה למישהו מסביבך. שתדלת. כן, שדיברנו על זה שזה דבר מאוד חשוב, כי אנחנו נורא רוצים להרגיע, ולפעמים תוך כדי ההרגעה אנחנו יכולים להשתמש במשפטים שעלולים להקטין את מי ששומע אותם. אז תודה שהעליתם את זה. שתפו אותנו, מה עוזר לכם למלא את עצמכם? זאת אומרת, איך את מטעינה את עצמך? לא רק איך את מסלקת את הדאגות והחרדות, אבל איך את ממש מוסיפה לעצמך כוח. אנחנו יודעים שכלכלת אנרגיה נכונה, בעצם יש פה משוואה מאוד פשוטה, ככל שיוצא יותר אנרגיה, ככל שאנחנו משקיעות יותר אנרגיה ביותר תחומים בחיים שלנו, ככה גודל ההטענה, ככה אנחנו צריכים להטעין את עצמנו יותר ויותר. איך אתם מצליחות למלא את עצמכם בימים האלה? אני עדיין מחפשת. אוקיי. כאילו אני שומעת שיעורים, כמו שאמרתי מקודם, זה די ממלא ומטעין. מנסה למצוא כל מיני פרויקטים לעשות בבית. אז אם זה עכשיו לארגן יום הולדת לבן שלי שאני בדרך כלל לא עושה, אבל זה משהו שעכשיו יפעיל אותי כמה ימים. אוקיי. זהו. מקסים. זאת אומרת, את ממש
משקיעה מאמץ ומחשבה בלעשות דברים, אפילו דבר קטן כמו יום הולדת, שביום רגיל לא עושים מכל גיל איזשהו טקס מיוחד, והפעם את אומרת אני משקיעה בזה יותר מחשבה, ואני רותמת את בני המשפחה, ואנחנו עושים מזה איזושהי מיני חגיגה כזאת, כדי שאנחנו נתמלא... תשאלי אותו, זה חגיגת ענק. חגיגת ענק, כדי שאנחנו נתמלא מזה, וכדי שזה ייתן לנו כוח. זאת אומרת, למצוא את השמחות הקטנות האלה ביום יום, שימלאו וייתנו כוח. כן. אוקיי. טיפ נהדר. איך את ממלאה את עצמך, גילה? אז אני הייתי עושה ספורט בבית. עם עצמי, אני אוהבת לעשות עם עצמי, והפסקתי, כמובן. בדיוק היום התחלתי עוד פעם, כי אמרתי, זה באמת נותן לי כוח, כי הרגשתי שהגוף שלי כואב. פשוט הגוף כואב. ממש. והרגשתי כזה שאני רוצה רק כל היום לשבת. אמרתי, זהו, היום את קמה ומתחילה עם ספורט. זה מה שעשיתי היום באמת. כמובן שיעורים גם עוזרים לי. אני מנסה לארגן עכשיו את החברות שלי למפגש, שנתמוך אחת בשנייה. מדהים. עשיתי מלא עוגות ושלחתי לילדים שלי. זהו, אני מנסה כאילו למלא את היום עם דברים חיוביים וטובים. שיכניסו לי כוחות. זה מקסים מה שאת אומרת, וזה ממש ממש חשוב, זה לא דבר של מה בכך, כי אנחנו בעצם נמצאים במלחמה על הרוח שלנו, וזה ממש מלחמה, בגלל שיש הרבה דאגות והרבה חוסר ודאות, ואנחנו כל יום מחדש צריכים לנצח את המקום הזה, ולהכניס חיוביות, ולהכניס לעצמנו, למלא את עצמנו, להטעין את עצמנו בכוחות, כדי באמת לעבור את היום בצורה הכי טובה, וחלילה לא ליפול למצבים של ייאוש וחוסר תקווה. ואני רוצה רגע לעמוד על הנקודה הזאת שאמרת, אני עושה ספורט. הרבה מאוד פעמים אנחנו יכולים בקלות לומר לעצמנו, אין לי את התנאים המתאימים, ואי אפשר עכשיו לצאת. הרבה נשים חוששות לצאת לעשות הליכות, שלא ימצאו את עצמם פתאום שאין להם איזה מיגונית לידם בדרך, או אפילו חוששות להשאיר את הילדים שלא מוכנים להישאר לבד, ואם פתאום יהיה הזקה וכולי. ואז כאילו נכנסים למוד כזה של אין לי ברירה, אני לא באמת יכולה לבחור. ואת אומרת פה נקודה מאוד מאוד יפה, שלמרות שלכאורה בתנאים, בנסיבות של החיים מאוד קשה למצוא עכשיו את הזמן הזה ואת האפשרות ואת היכולות, לא לכל אחד יש כן ג'ים, חדר כושר בבית שיכול לעשות את זה, אבל את אומרת מדברים פשוטים כמו תרגילים שהיית רגילה לעשות. אני מדליקה יוטיוב. כן. עם אנשים שמראים שם איך לעשות אוקיי. כל מיני דברים. למה שאני מתחברת, אני מתחברת. זה מקסים. לקחתי לבן שלי את המזרון, ככה אני גם חוברת אליו. מקסים. וכן, זה ממש עוזר. לגמרי, לגמרי, כי הגוף שלנו בסטרס, הוא נכון. סופג את הכל. זה נותן אנרגיות. כן, כן, פשוט כן. נותן אנרגיות. וזה ממש חשוב שבאמת נשים ידעו, זה לא עניין של מה בכך, וגם אם זה רק לרבע שעה, לחצי שעה ביום, זה ממלא בכוחות, זה נותן לנו כוח, זה מכניס אותנו לאיזשהו סדר, זה מחזיר לנו את השפיות, וכמו שאת אומרת, זה ממש מחזק את הגוף. כי הגוף צבר הרבה מאוד לחצים והרבה סטרס, ואנחנו צריכים לעזור לו להירגע ולהשתחרר מכל זה. אוקיי, מצוין. תנו לנו טיפ. משהו שאפשר לעשות, דיברתם על זה קצת, אבל אם יש לכם עוד איזשהו רעיון, איך אפשר לשנות את האווירה בבית, לאווירה יותר חיובית, יותר שמחה, ואם כבר אתם הרגשתם שהאווירה ירדה, איך אפשר לעשות את הסוויץ' הזה ולהחליף את האווירה? לשים מוזיקה. אוקיי. שמותר. כן, כי את באבל, נכון. לשים מוזיקה, לעשות הרבה צחוקים עם הילדים, כאילו לצחוק מכל דבר, לעשות מזה דרמה מצחיקה, כאילו נגיד הם נלחצים מאיזה משהו, אז להפוך את זה לאיזשהו משהו מצחיק. וואו, מדהים. לשחק יותר משחקים משפחתיים, כי יש עכשיו זמן. זהו, יותר יותר. בעצם הדברים שאת אמרת זה כאילו להסכים לחזור להיות ילד, ילד שזוכר לצחוק,
הילד הפנימי הזה, שזוכר לצחוק וזוכר לעשות שטויות ונהנה מלשחק משחקים, שזה לא דבר פשוט, כי לא תמיד יש לנו סבלנות למקומות האלה, אבל אם זה נמצא בתודעה, אז אפשר כאילו להפעיל את זה, ללחוץ שם על איזה כפתור של יאללה בוא ניכנס עכשיו למוד הזה של אני משחקת איתם, אני משתתה, אנחנו צוחקים, ואת אומרת זה משהו שיכול להחליף את האווירה בבית. כן. נהדר, תודה רבה. אפשר לתת לך טיפ? כן. דבר ראשון, הילדים מיד החליטו שתורנות מי יושן ליד אמא. דבר שני, היינו עושים אוהל, באחד החדרים פשוט עושים אוהל, שכולנו ביחד באוהל. וזה היה כזאת מין הרגשה של, אוקיי, כולנו ביחד. וואו. הכל עוטף את כולנו, כאילו, אנחנו לא לבד. כן, אז כי ככה כשכל אחד יושן לבד, זה כאילו, אף אחד לא רוצה להגיד לשני, אני מרגיש ככה, אני מרגיש ככה. ככה כשאתה יושן כולם ביחד, אז כולם רואים מה קורה איתך. נכון, באוטומט זה קורה. זה מאוד כולם מאוד ישנים עזר לנו. בממד ביחד. אז אוקיי. באוטומט זה קורה. אבל כן, להיות ביחד, זה הטיפ הנכון. כן. להיות כמה שיותר כן. ביחד. להיות ביחד גם משנה אווירה ומכניס אווירה יותר שמחה בבית. אני רוצה רק לומר לגבי זה שבאמת את מדברת על... אוקיי, את אומרת בעצם שהמקום הזה של להיות ביחד ולהקים אוהל, שזה גם המקום של ילדים אוהבים, זה משהו שבאמת יכול לעבוד. יש משפחות שאני שמעתי שדווקא כשכל אחד חוזר למיטה שלו ויש את השקט ויש את הרוגע הזה, זה משהו שלפעמים מכניס אווירה יותר רגועה בבית. באמת צריך לבדוק כל אחד באופן אישי מה יותר זורם ומה יותר מתאים לבית שלו, או את הביחד או כל אחד חוזר למקום שלו, אבל הרעיון שאנחנו מדברים עליו זה איך אנחנו בעצם מייצרים אווירה חיובית טובה בבית. אוקיי, יש משהו שהייתם רוצות לשאול אותי? משהו שחשוב לכם להעלות כאן? איך דוחקים את הפחדים דווקא בזמן של הבדידות? שכאילו בהם הפחדים, החרדות צפים עוד יותר. איך כאילו הם שם, הם קיימים, ושמעתי שיעורים על זה שצריך לחבק את החרדות ולא להתעלם מהם ולדעת שהם קיימים והכל בסדר, אבל בסופו של דבר בתכלס, ברגע האמת אתה לא יודע איך לחבק אותם ואיך להתמודד איתם. אוקיי, מצוין. אז זאת אומרת, צריכים להכיר בחרדות, צריכים לתת להם מקום, אבל איך? ובעיקר, מה אני עושה כדי להשתחרר מהם? אוקיי, יש משהו שעבד לך עד עכשיו? שכן הצליח? פשוט לחכות לכזה מצב של עייפות, שכאילו ברגע שאני אכבה את האור אני ארדם. זאת אומרת שאת מאוד מאוד מעסיקה את עצמך כדי להתעייף מאוד, כדי שלא יהיה מצב שאת מצליחה, שיש לך זמן אישי להיפגש עם המחשבות האלה. שזה מאמץ גם כן מאוד גדול בעצם, להעסיק את עצמך מאוד מאוד ולעבוד מאוד קשה כדי שלא תפגשי את המחשבות. זה גם לבזבז שעות שיכולתי לישון בהן. נכון. אז בעצם אנחנו צריכים לחשוב על רעיונות של איך את מצליחה להרגיע גם את המחשבות אבל גם את הגוף, כדי שהוא יוכל להיכנס למוד הזה של השינה. באמת מה שחשוב זה לעבור על החושים השונים שלנו ולראות למה אנחנו מתחברים ומה עוזר לנו. למשל, חוש הריח. יש אנשים שמאוד מרגיע אותם להיעזר בריחות נעימים, אם זה נר שמפיץ ריח או טיפות לבנדר או כל מיני סוגים כאלה. דברים כאלה שמרפים, שנותנים את התחושה שהגוף יכול להרפות גם כן. זה נקודה אחת. יש את החוש המישוש. יש אנשים שמרגיע אותם תחושות מסוימות. זה משהו שאת מתחברת אליו? קרית כזאת שאת יודעת שעוברים עליה ויכולה להרגיע כזה עם הפייטים או לא יודעת, כל דבר שהוא שקשור בתחום הזה. ובעיקר לראות מה אפשר לעשות בעצם עם המחשבות שמציפות, נכון? כי את לא רוצה בעצם להגיע למקום הזה של המחשבות. בדרך כלל אנחנו לא יכולים להחזיק שתי מחשבות בו זמנית. ולכן חשוב להכניס מחשבה שאת יכולה להחזיק בה מספיק זמן, שהיא תדחוף החוצה את המחשבה המדאיגה. אבל מחשבה כזאת שאת מוכנה להחזיק בה, שלא כאילו אני אחשוב עכשיו על לונה פארק שהייתי בגיל 9, לא מעניין אותי ואז זה לא יחזיק שם.
לנסות לחשוב על משהו באמת... אז אני מנסה לתכנן את החופשה שתכננו לצאת אליה. אוקיי. לחלום על חופשה, לחפש אוקיי, דברים מקסים. מעניינים. וזה מחזיק לך? זה מצליח להחזיק זמן להישאר בראש? קצת. אוקיי. אוקיי, מצוין. אז לנסות גם כן את הדבר הזה, להכניס מחשבות חיוביות. יש אנשים שמרגיע אותם לשים איזשהו ספר קודש לידם, או להסתכל בתמונה של צדיק, או כמו שאת אומרת, לשמוע שיעור, אולי להירדם תוך כדי עם השיעור, ואז המוח עסוק לפני שהוא נרדם עם משהו שאת נהנית ממנו ורוצה לשמוע אותו. יש לכם עוד רעיונות? מה אפשר לעשות כדי להחליף את המחשבות האלה? אני לוקחת על עצמי, כאילו אני מאמינה שהכל משמיים. ואני כל הזמן אומרת לעצמי, הכל משמיים, הכל משמיים. וגם אם הילד שלי היה פה בבית, יכל לעבור את הכביש ורכב יכל לדרוס אותו. חלילה. וחלילה, כמובן. כן. וגם אם הוא נמצא בקריה, גם יכל לקרוא לו משהו. אז כאילו, אני חושבת שבאמת כל מלמעלה. אנחנו לא אחראים על שום דבר. אנחנו אחראים על המעשים שלנו, לא על כל העולם. אוקיי, אז אני כאילו אומרת, אני מתפללת, אני אומרת תהילים, אני שומעת שיעורים, וזה מה שמרגיע אותי, כאילו, כי אני יודעת באמת שזה לא תלוי בי. אוקיי, מצוין. את אומרת פה בעצם את הנקודה של מנטרות. להכניס מנטרה חיובית, כמו שאת אומרת, אני אומרת לעצמי, הכל מלמעלה. הקדוש ברוך הוא מעורב בסיפור פה. כל אחת תיקח לעצמה איזה משפט שמתחברת אליו, וממש לחזור ולשטוף את המחשבה במשפט החיובי הזה, שיכול באמת לסלק את המשפט או את המחשבה השלילית ממול שנמצאת שם. אוקיי. מניסיונכם האישי, ככה לסיום, מה הייתם אומרות שזה הדבר לדעתכם שהוא הכי חשוב לשמירה על החוסן הנפשי שלנו? לחשוב על היום, רק על היום. כאילו, יום ביומו. לא להתחיל לעשות תכנונים עכשיו, כי אפשר לתכנן כלום. היום זה היום, מחר זה מחר, ופשוט לעבור את היום כמו שהוא. וואו, מדהים. זה ממש גם כן דבר שהוא מאוד מרגיע, הוא נותן לנו איזושהי תחושת שליטה בתוך כל הכאוס וחוסר השליטה שאנחנו נמצאים בו. זאת אומרת, זה להתמקד בצעד אחרי צעד, יום אחד, מה היום אני צריכה לעשות, מה היום אני יכולה לעשות, מה הדברים שאני רוצה להספיק היום, בלי לחשוב על כל הרצף הזה שאנחנו נמצאים בתוכו, שהוא מלא בחוסר ודאות וחוסר שליטה בעצם. כן, ברשימה של משימות, של מה אני עושה היום. אוקיי. כאילו איזה דברים אני צריכה להספיק היום. אז להתמקד במעשה. כן, בתחום המעשי, זה משהו שעוזר מאוד בשבילך. איזושהי משימה גדולה כל יום. למשל, יום אחד לנקות את המקפיא. כאילו אני יודעת שזה משהו שאני עושה באותו יום. יום אחד אם אני צריכה לעשות איזשהם סידורים, אז כאילו לדעת יש לי איזושהי משימה מרכזית לכל יום, כדי שהיום לא יעבור בלי לעשות כלום. אוקיי, מצוין. זה נותן באמת הרבה סדר והרבה רוגע. זה רעיון מאוד מאוד יפה, תודה לך. וגילה, מה את חושבת שהוא הדבר החשוב לשמירה על החוסן הנפשי שלנו? לנסות לחזור לשגרה כמה שיותר. אומרים שהשגרה כבר לא כזאת שגרה טובה, אבל כן, מתקשרת אליי לקוחה, אני אומרת לא בא לי לקבל אותה, לא בא לי שהיא תבוא, ואז אני אומרת לא, דווקא שתבוא, כאילו, כן, אם היא תבוא אז דווקא יחזק אותי, זה דווקא יגרום לי לצאת מעצמי כאילו, ולא לשבת ולחשוב עוד פעם מחשבות שליליות. אז כן, לחזור לשגרה, לנסות כמה שיותר דברים חיובים לעשות. אפילו אמרתי לבת שלי, בואי נעשה איזה יצירה או ציור. וואו. כאילו, לעשות משהו שאנחנו אוהבים, דברים שאנחנו אוהבים. אוקיי, מקסים. אתם בעצם שתיכם מדברות על התחום הזה של מעשה, לקחת את העשייה
כמשהו ששומר על החוסן הנפשי שלנו. באמת יש מודל שנקרא גשר מאחד של פרופסור מולי לעד, שמדבר על 7 מצבים של משאבים של חוסן נפשי שאנחנו שואבים בשגרה, שאפשר לקחת אותם גם לזמנים של מלחמה. הראשי תיבות של גשר מאחד, אפשר כמובן למצוא אותם גם באינטרנט ולקרוא עליהם הרבה, אבל הגימל זה גוף, בעצם לשמור על הגוף שלנו, כמו שאמרתם קודם, להתעסק עם פעילות גופנית שמשחררת את הסטרס, המקום של שכל, דברים שאנחנו רוצים לדעת, להבין, לנתח, לפרש, להשתמש עם המקום השכלי הזה, שהרבה פעמים הוא מרגיע אותנו ונותן מסגרת ותבנית למה שקורה סביבנו. התחום הרגשי, באיזשהו אופן להקשיב למה שאנחנו מרגישים, לא להדחיק את זה, לא לשים את זה לגמרי בצד. אנחנו תמיד מדחיקים באיזשהו מובן כדי להתמודד, במיוחד עם ההצפה הזאת, אבל כן להתייחס למה שקורה בעולם הרגשי שלנו. מם זה משפחה, משפחה עם מקור מאוד חזק לחוסן, משאב מאוד חשוב, להתחבר, לעשות שיח, גם אם זה המשפחה המצומצמת שלנו וגם אם זה המשפחה היותר מורחבת. תחום האמונה שגם עלה הרבה, שזה משהו שאנשים שואבים ממנו הרבה מאוד כוח במצבים של לחץ ומשבר. התחום החברתי, שגם הזכרנו אותו פה, של התמיכה, גם אם זה לא החברה הרגילה שלי, למצוא את זה במקום אחר של אנשים שחווים דברים דומים. והתחום של הדמיון, של כל הצד האומנותי, כמו שאת אומרת, יצירות, או לחשוב ולתכנן דברים עתידיים, של חופשה שאנחנו נרצה לעשות, של אירועים שאנחנו רוצים, לעשות משחקים עם הילדים. כל הדברים האלה זה דברים שבאמת מגבירים את החוסן הנפשי שלנו. אני ממש ממש מודה לכם שהייתם איתי, ותודה רבה על השיתופים שלכם. אני בטוחה שזה ייתן כוח להרבה נשים שישמעו אותנו, ובעזרת השם שנבשר בשורות טובות. תודה. ולכן, מאזינות יקרות, אני מזמינה אתכן לשלוח לי תגובות ושאלות. אתם גם מוזמנות להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלי, לקבל את כל התכנים, בטלפון שמספרו 050-9930-770. ביחד ננצח כל יום מחדש. להשתמע.